שלום. נו. נו. מה נו? מה? לאן הולכים? נו, תגיד. לאן? מה שאתה תגיד. לא, אתה תגיד, נו, מה שתגיד, אני אגיד, נו. אני אומר, בוא נלך לשירוויזיון. מה? שירוויזיון. נא לחייך, נו, זה לילדים, מה, אתה ילד? למה? תראה, יש שם אופרה חזה וצביקה פיק. נו, זה לילדים, נו, באמת. לילדים. אז מה, נלך יומיות? בוא ליומיות, ודאי, נו, מה. או, שלום. נו. נו. מה הוחלט? לאן הולכים? לאן הולכים? נו, לאן? נו, אנחנו הולכים ליומיות. הולכים ליומיות? כן. נו, יופי. קדימה. קדימה. אני הולך לישון.